ועומר מוצא את עצמו. נכון עומר? תגיד שלום למצלמה. שלום, תעשה שלום, נכון. תעשה שלום, כל הכבוד. עומר נמצא עכשיו בבית ספר, מחכה לאמא שתגיע. עומר, תעשה שלום למצלמה. שלום למצלמה. תעשה שלום למצלמה. תעשה קוקו למצלמה. קוקו. עומר משחק על זה, ופשוט אנחנו מחכים שאמא תגיע. נכון עומר? עומר, יש לך משהו להגיד לציבור? מי אתה חושב מתאים להיות במפלגת התינוקות? מה אתה אומר? יש לך איזה מישהו שמתאים במפלגת התינוקות? גידה. אין לך שום דעה. תעשה נשיקה באוויר, עומר. כל הכבוד. איך עושה פרה? מו. איך עושה פרה? מו. תגיד, איך עושה פרה? איך קוראים לך? איך קוראים לך? איך קוראים לך? עומר? כן? איך קוראים לך? עומר. איפה צ'י? תקרא לצ'י. תקרא לצ'י. צ'י! תגיד היי. איך עושה ברווז? גגה? גגגה. איך עושה ברווז? איך עושה אבא? אבא. תדבר בטלפון עם אבא. עם אבא. תדבר בטלפון עם אבא. הלו? תעשה הלו. הלו? הלו? עומר? תעשה שלום לאבא. אבא. מה אתה עושה? תעשה נשיקה באוויר. איך עושה פרפר? פרפר. איך עושה פרה? איך עושה פרה? מו. איך עושה אמא? אמא? איך עושה אמא? אמא. איך קוראים לך? נכון, עומר. תדבר עם אבא בטלפון. אבא. כן, עומר. דדה? אקנה? אבא. לאן אבא הלך? להביא לעומר פרפר? פרפר. איך עושה פרפר? איך עושה פרפר? ככה עושה פרפר? תראה לאבא איך עושה פרפר. איך עושה פרה? איך עושה פרה? איך עושה קוף? איך עושה קוף? איך עושה קוף? איך עושה? אתה יודע איך עושה קוף? קוף עושה ככה? תעשה זה מה זה? פרח. תגיד פרח. מה זה? פרח. תגיד פרח. איפה צ'י? תגיד צ'י. תקרא לצ'י. נו, תקרא לצ'י. צ'י! תגיד צ'י. איפה חן? תגיד חן. איפה חן? איפה חן? הן. תגיד חן.
חן, חן לא פה. אתה מחפש את חן? חן לא פה. איפה חן אז? טוב, אנחנו נפרדים עכשיו מעומר. נגיד ביי ביי כי הולכת להיגמר לנו הסוללה. עומר, תעשה נשיקה שלום למצלמה. תעשה ביי ביי למצלמה. נכון. ביי ביי. ביי ביי. תעשה נשיקה למצלמה. תעשה נשיקה למצלמה.